תעשייתית, ולאחרונה התחלנו עם י"א י"ב, שזה מגרעין ללחם, זאת הייתה הצלחה כבירה. הם גם חורשים עם כלי סוסים, פשוט רטו גורר את המחרשה, אבל הפעולה היא אותה פעולה. אנחנו נעשה סיור בטרקטורים, נניח חלק, לא את כל הטרקטורים, גם מנוע של באר עתיקה נניח, נעלה לראשית ההתיישבות, אתם תראו. שיש לנו מתקופת היהודים שעלו ארצה לגמרי ועובדת. אני לא יודע אם אתם רוצים שננסה להפעיל את זה, אבל לא מותר, עם חשמל. זאת מערמת, מרימה. נושא ערמות. נושא ערמות. הסוסים. אנחנו מורידים את זה למטה ושמים את הפרימוס שיתחיל לחמם את הראש מנוע. אתם רואים, זה פתוח, פתחנו את המכסה. בפנים יש ליבה קונית שהיא צריכה להיות אדומה. אתם מבינים שברזל יצוק, להעדים אותו עם זה, זה בערך 20-25 דקות. ממתינים. אנחנו מסתכלים פה, ראינו שזה אדום, אחרי 20 דקות, 25, הולכים להניע. ואיך אנחנו מניעים? פה יש טרקטורים כאלה ויש זחלים. בטרקטורים מוציאים את ההגה החוצה. פה הוא נמצא מתחת לכיסא, את אותו הגה, שאיתו אנחנו מניעים. רגע. אתם רואים? את הדבר הזה הוצאנו ואנחנו מחברים אותו, בואו תראו פה, אנחנו מחברים אותו לגלגל התנופה שנמצא בצד הזה. זה הגה מנואלה. בדיוק. איך מניעים? לוקחים את הבוכנה מקסימום לנקודה האחרונה שלה, כדי לתת לה בתנופה, במהירות, בצורה כזאת. זה כבר חם. אתה, אם תמצא עגלה שיכולה לסחוב את זה, זה יהיה טוב. יאללה, שים צ'וק. כן. תן גז. בעבר היה לו קומפרסור קטן שהיו ממלאים אותו אוויר. עכשיו אנחנו ממלאים עם קומפרסור גדול שילך יותר מהר. איפה אתה מצליח יישוב? מקיבוץ נתניה. תיזהרו. עוד לא הניע. רעש של שבת מים לבאר.